לכל הצופים היקרים והמאזינים היקרים דרך ערוץ הידברות של ידיד נפשנו היקר, מזכה הרבים, מפיץ אורה של תורה, הרב הגאון הרב זמיר כהן, השם ישמרו וחייהו, תחזקנה ידיו, ימשיך להגדיל תורתו ולהאדירה בעם ישראל. אני שמח מאוד להיות אורח במקום, תבורכו מפעליון, וזכות המצווה הזאת של הפצת התורה תלכד את עם ישראל ותביא את גאולתנו בקרוב. בפרשה הזו אנחנו קוראים פרשת שתי פרשיות בעצם, שהם ויקל פקודי, שהם חוברות. בתחילה פרשת ויקל מדברת הפרשה, בתחילת הפרשה, ויקל משה את כל עדת בני ישראל ויומר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אז השאלה היא שאלה מפורסמת מאוד, מובאת בכמה מפרשים. למה נאמר ששת ימים תעשה מלאכה? אז תעשה שהמלאכה נעשית מאליה. אבל ששת ימים תעשה מלאכה. ששת ימים תעבוד. יש מקומות שכתוב תעבוד. גם בעצם בפרשת כתיסה, גם מצאנו אותו כמעט באותו מהלך. ששת ימים יעשה מלאכה. וביום השביעי, שבת שבתון, קודש לשם, כל עשה מלאכה ביום השבת, עוד יומת. לא מובן. למה כתוב יעשה מלאכה? הרי העשייה היא עשייה בידו של האדם. אז הקושייה הזאת, שאל אותה הגאון הקדוש, רבנו יעקב אבו חצירה, זכר צדיק לברכה, בספרו פיתוחי חותם. יש לו ספר, הספרים שלו הם מלאים, מלאים הרבה הרבה מאוד מהקבלה, אבל בספר הזה פיתוחי חותם, זה ספר שהוא עשה קצת דרוש, יש כמובן גם סמנים, דברים מהקבלה, אבל אפשרי קצת להבין את הדברים. והוא שואל את השאלה הזאת, מה זה ששת ימים תעשה או יעשה מלאכה? למה לא כתוב תעשה? אומר רבנו יעקב אבו חצירה זצ"ל, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. מתי יכולה להיות שבת להשם? שתרגיש באמת שבת להשם, ואין לך שום סממני מלאכה, ותרדות בראש, לא עשיתי את זה ולא עשיתי את זה. לא גמרתי את העבודה הזאת, אני צריך למשל, לא שלחתי את הצ'קים האלה, לא הבאתי את הסחורה הזאת. מתי אתה תוכל בשבת באמת לנוח מנוחה שהיא להשם? שבת להשם, אין לך, אתה לא במעשה ולא בדיבור ולא במחשבה, אתה מנותק מכל ששת ימי המעשה. זה מתי? רק אם בששת ימי המעשה, כשאתה עושה את המלאכה שלך, אתה עושה אותה, ואתה לא אומר אני עושה, אלא הקדוש ברוך הוא עושה לי את הכל, אני רק שם את ידיי. נכון שבן אדם הוא עושה, אבל הוא לא חושב ההצלחה היא שלו, הצלחה זה רק מאיתו ידברך. אם ששת ימים אתה חושב שהמלאכה השתבח שם בורא עולם, הכל ביתו יתברך, הברכה והצלחה, וברכתיך בכל אשר תעשה. שהברכה היא רק מאיתו יתברך. אם ששת ימים אתה חושב כל הזמן שהקדוש ברוך הוא המברך את מלאכתך, ולא, לא עשיתי, לא, אז ביום שבת אתה תנוח. אתה תרגיש כל מלאכתך עשויה. אתה לא מרגיש לא עשיתי, עדיין, אוי, לא שלחתי את זה. כי הרי אתה יודע, גם אם לא שלחת, זה מאיתו יתברך.
אם האדם חושב שהמלאכה שלו, הברכה של המלאכה, היא לא בידו, אלא ביד השם, יש בן אדם עושה כמעה, מתברך. יש בן אדם עושה הרבה, ולא יוצא לו. לא יוצא לו טוב. לא מצליח. אוי, הוא רצה שיצא לו איזה דבר. לא הצלחתי, לא הלך לי. זה לא הסתדר, זה לא בא, זה לא הגיע. אם האדם חושב שהקדוש ברוך הוא, תשליך, אשלך על השם יהבך, והוא יחלקה לך. אז אתה בא בשבת עם הביטחון הזה, אתה לא חושב כלום על שום מלאכה. זה מה שאומר הפסוק, ששת ימים תעשה. תדע לך, המלאכה נעשית מאליה, הברכה זה ביד השם. אז יום השביעי יהיה לכם קודש שבת שם. ששת ימים יעשה מלאכה, אז תרגיש את הברכה שנעשית מאליה. ואני פה רבותיי רוצה לספר לכם, היה בירושלים דבר ששמעתי מפיו של הגאון רבי יהודה צדקה, שהיה ראש ישיבת פורת יוסף. והוא סיפר את, באוזניי שמעתי את הסיפור הזה ממנו, בדרשה בפורת יוסף, לפני המון שנים. אומר שהיה שני קבלנים בירושלים, הוא הכיר, זאת אומרת, איזה שני קבלנים. קבלן אחד היה ירא שמיים, קראו אותו, הוא ירא שמיים, קראו אותו משה זהב. הוא היה קבלן דירות, היה בונה דירות, איפה? בקטמוני. בקטמון היה בונה דירות. קבלן שני, לא צריך להזכיר אותו, הוא לא היה ירא שמיים, הוא לא. הוא היה בונה גם כן, היה בונה שם. קיצור, ביום שבת, מה פירוש לא היה ירא שמיים? אני לא רוצה להגיד חס ושלום, זאת אומרת, לא, אני לא מדבר שום חלל וזה, אני לא יודע, חילל, לא חילל, אבל הוא היה, לא כל כך, ההוא ירא שמיים יותר. והנה, היה ימים חמים, ימים רגילים, שמש זורחת, הם עבדו שם בקבלנות. המלט היה מאוד יקר באותה תקופה, היה קשה מאוד להשיג את המלט, היה רק ממש בהקצוות. והיה חביות, חביות, חביות של מלך, שמים את כל החביות, ממלאים אותם חביות, ולוקחים, הפועלים לוקחים מהחביות. והנה, יום שישי, היה שמש זורחת בכלל, אין חלום אפילו על גשם. פתאום, ביום שבת, עננים התקדרו שמיים בעבים, ומטר בבוקר, אז הוא ראה ככה שגשמים עלולים לבוא ולהרטיב את המלט, אז מיד הוא שלח את הבן שלו, זה הקבלן השני, מה, איך אני אסתדר, מה, לך תרוץ, קח ניילונים, קח זה, תחסה שם את החביות, תחסה את השקים, שלא ירד עליהם גשם, ואחר כך ילך הכל לאיבוד. הוא הלך, תשמעו, הרב משה זהב, שהיה לו גם כן שם, גם כן אתר הבנייה שלו, היו סמוכים, קבלן ליד קבלן. והנה, הבן שלו הלך לחסות. ולעומת זאת, הרב משה זהב אמר לו, אני לא, בכלל לא חושב, לא חושב בשבת הסוף, לא חושב על מה שהקדוש ברוך הוא נתן, זה ייתן רק את הטוב. לא הלך ולא חלם ולא חשב ללכת. ההוא שלח את הבן שלו לחסות. במקום ללכת לחסות את החביות שלו, הלך חיסה את של מי? של השכן שלו. למחרת באים, בבוקר, שני הקבלנים, זה רואה החביות שלו מלאים, כבר נעשה כולו, אחר כך קצת חזרה שמש, אחר כך נהיה גוש. כל המלט הלך, וזה המלט שלו, הראה חיסו לו, לא יודע, בואו חיסו לו את המלט שלו. אומר, זה סיפור, אומר שיודע אותו מבעלי המעשה. ששת ימים תעשה מלאכה. אם אתה חושב שהמלאכה שלך נעשית על ידי בורא העולם,
תדע לך, אז ביום השביעי לך קודש. אתה בכלל לא חושב איך אני אסתדר, איך אני אעשה, שום דבר. זה נעשה מאליו. היה רוטשילד. הוא היה קשור עם ראש ממשלה של לונדון. כל העסקים שלו היה איתו. היה איש פיקח מאוד מאוד, אבל היה ירא שמיים בתכלית. הוא אמר לו, תשמע, אמר למלך, לראש הממשלה, שהוא היה שותף איתו בכל מיני עסקים, אמר לו, תשמע, אני מיום שישי, חצות היום, עד למוצאי שבת, אתה לא מכיר אותי, אתה לא מדבר איתי, שום דיבור. אני כל השבת כולה, רק שבת קודש לשם. אני יהודי, אני שומר את השבת, אתה רוצה לעשות איתי עסקים? הנה בבקשה. אבל תדע לך, שום דבר, יום שבת, אני כולו לשם. אני לא מכיר שום עסקים. בסדר גמור, עשה איתו עסקים, כל מיני עסקים גדולים ברחבי העולם, והצליח, היה פיקח מאוד, זה הרוטשילד הזה. והנה, יום אחד, ליל שבת הוא יושב, שר שירי שבת, פתאום, דופקים בדלת שליח של ראש הממשלה, שהוא שותף איתו, תשמע, ראש הממשלה צריך אותך תחוף, יש איזו עסקה רצינית מאוד, אתה חייב לבוא לייעץ לו, תשמע, בוא תיכנס, יש פה קרקרה, אני לוקח אותך. אמר, סליחה, תגיד לכבוד ראש הממשלה, אני מכבד אותו, בשיא הכבוד, אל תדבר איתי שום דבר, שום עניין של מסחר. אני כך קבעתי איתו. טוב, חזר. אבל לא תיגש אליו, תגיד לו שזה הפסד ענק, אתה חייב לבוא. חזר אליו, אבל לא בשום פנים ואופן. אני לא בא, אומר לו, אם אתה לא בא, כך אמר לו, אם אתה לא מגיע, כל העסקים בינינו, אין לנו, אני מפסיק את כל העסקים איתך. אמר לו, אני מקבל, מפסיק את כל העסקים, הכל בסדר גמור, ברוך השם. אני שמח מאוד, יש לי את השבת הקדושה שלי. טוב, מוצאי שבת, חזר. שלוש פעמים בא אליו, חזר, בשום פנים ואופן. מוצאי שבת, מגיע. משלחת, מזמינה את רוטשילד, אמר לו, תשמע, ראש הממשלה רוצה אותך. בבקשה. אמר, כנראה, בשביל לפרק את השותפות. הוא מגיע לשם, בסיבה, קבל אותו בטופים, במחולות. בבקשה, השם. אמר לו, אתה יודע כמה הרווחתי מהשותפות שלך. אמר לו, זה שותפות, אני בשבת לא עשיתי כלום. אני אמרתי שאני מוכן לפרק. אבל אל תדאג. היה פה אחד מהסוחרים הגדולים, מיליארדר גדול. אז אמרתי לו, שרוטשילד, וזה היהודי, אומר, היהודים האלה, אם קרנו לך את כל, את כל התורה שלהם בגרושים, מה אתה מדבר? אמר לו, מה אתה מדבר? גם אם מציע לו סכום של מיליונים, גם אם אגיד לו, אני מכיר אותו. אמר לו, בבקשה, תשלח שליח. אמר לו, בוא נתערב, על מה? על מיליון שטרלינג. אמר לו, מוכן. אני מתערב איתך, אני שם על השולחן מיליון שטרלי. אם לא, אתה נותן לי לממשלה שלי. נתן לו. אמר לו, בבקשה. שמו, התערבו. שלחת שליח פעם ראשונה, והוא היה מכתיב, זה המיליונר הזה, הוא היה מכתיב לה איך לומר לרוטשילד, תשמע, אם לא, אנחנו מפרקים, אם לא, מה זאת אומרת? אתה שותף? שום דבר. אני לא מכיר, אל תדבר איתי על מסחר, לא מכיר, אני יש לי את השבת שלי. רבותיי, אומר לו, תשמע, אני חייב לתת לך, כי אתה שותף איתי חצי חצי. אתה אומר לו, זה הכל בזכות השמירה של השבת. זה מה שאומר, ששת ימים תעשה מלאכה, אל תדאג. ביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבת, שבת שבתון. ואתה חושב שלא תתברך. אומר הזוהר הקדוש, בשבת,
אין שום מעשה, אי אפשר לעשות איזה מעשים של סחורות, של דברים, אבל מיני מתברכים כל שיטה יומין, כל ששת ימי המעשה מתברכים מיום השבת. אדם ביום שבת יושב שער כי ישמר השבת, יום זה לישראל אורה ושמחה, שער שלום מלכי מלכי השרת, מלכי העליון. השירה שלו של השבת היא מביאה את הברכה לששת ימי המעשה. ורבותיי, תאמינו, אני יכול להביא לכם פה לערוץ אנשים שהיו עובדים בשבת, קוראים את עצמם, ברגע שהפסיקו, אנשים מאלת, המוניות, זה הסחורה שלהם, זה הרווח של... מתי? יום שבת. אז באים התיירים יותר ויותר, הם הפסיקו, הם אומרים, הם לא מבינים, מקודם לא הייתה להם ברכה. באמצע החודש, היו צריכים לקחת איזה עוברים, איזה הלוואות, הלוואות מאנשים. היום, מרגע שקיבלו עליהם המונית, אפילו ביקשו את המונית, לעבוד מישהו אחר, שיעבוד על המונית שלו. חס ושלום, המונית שלי לא תעבוד בשבת. מרגע שקיבלתי, אומר, ברכה שרתה לי. בוא תראה, אני בורך, אני... קודם לא ידעתי מה זה, לא שבת, לא שולחן שבת, לא לשבת עם האישה, עם הילדים בליל שבת. לא ידעתי בכלל. היום, ברוך השם, לא רק לא ידעתי, גם בכיפור לא ידעתי, הוא אומר. לא הייתה לי ברכה. ברגע שהתחלתי את שמירת השבת הקדושה, לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. חפץ חיים בלעת זקנותו, כשהיה כבר למעלה מ-90 שנה, הגיע לווילנה כדי להעיר, אם תעירו ואם תעוררו את אהבת ישראל לאביהם שבשמיים, לעורר את עם ישראל על הטהרה ועל שמירת השבת וחינוך הילדים בדרך התורה ובדרך המצוות. הגיע חפץ חיים לווילנה, אז כולם רצו להתברך. מה? גם גויים היו לוקחים אותו לשדות שלהם, כדי שיעבור בתוך שדה שעבר בה חפץ חיים, הייתה מבורכת, והיה עושה את זה ברצון, היה אומר למען קידוש השם, לא בשביל, אלא בשביל קידוש השם, שהגויים גם יאהבו את ישראל, תהיה אהבה, לא ישנאו את ישראל. היה עושה את זה חפץ חיים. הגיע לווילנה, צבעו על הפתחים, אנשים רבים מאוד, אמר חפץ חיים, אני אברך את כולם, כל אחד ואחד. והנה עמדו בתור, ועמדו סדרנים שהיו באים, אומרים פלוני, אלמוני, והנה הגיע לשם איזה מיליונר גדול של וילנה, שהעסקים שלו, הוא פותח את העסקים בשבתות, והפועלים של עובדים יהודים ביום שבת. אז מישהו אמר, נלך נגיד לחפץ חיים, הוא בא עכשיו לקבל ברכה מהחפץ חיים, שיגיד לו, אבל לא הספיקו, עשיר, כולם פותחים לו את הדלתות, אלא מדי, כולם מכבדים אותו, אנשים רבים תמיד מוצאים מקום רק להראות לעשיר כדי שיתחבו עליו. פתחו לו, מיד נכנס, ולא הצליחו לדבר עם החפץ חיים לדבר. כשהגיעו לשם, כשהגיע, אז החפץ חיים ראו ככה, כן, מרצונך בני, אומר לו מרצון, אני רוצה שהרב יברך אותי, שאני אצליח, שיהיה לי טוב, שיהיה לי בריאות, שיהיה לי הצלחה. תופס לו החפץ חיים את היד, ואומר לו, בני, מה אתה בא אליי? יש מישהו יותר גדול ממני, לך שהוא יברך אותך, הוא יברך אותך. אומר לו, מי? שמעתי שאתה גדול הדור, שמעתי שאתה צדיק הדור. אני לא מבין, אמרו לי כולם. אומר לו, לא, יש מישהו גדול ממני. מי? איך קוראים לו? קוראים לו שבת. שבת, לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. תקבל את הברכה מהשבת. והתחיל לבכות החפץ חיים, אומר לו, בני, גש לשבת, שהיא תברך אותך. אני מבטיח לך, אתה תתברך, אתה תצליח, יהיה לך כל טוב. תגש לך. אומר לו, רבי, אני מבקש ממך. אני אומר לו, בני, שבת, שבת. אומר לו, רבי,
תן לי חודש ימים, אני סוגר את כל העסקים. אני מתחיל לשמור שבת. אומר לו, אם השבת הייתה שלי, הייתי נותן לך גם חצי שנה. אבל השבת היא לא שלי, היא של הקדוש ברוך הוא. טוב, הרב, אבל לא יכול עכשיו. לפחות שבוע הבא אני אתחיל. אבל השבת הזאת, אומר לו, השבת של הקדוש ברוך הוא, בני, חבל. גש לשבת, יתברך אותך. קבל עליך את השבת. התחיל לבכות, החפץ חיים. העשיר הזה, בכה איתו. אבל לא עד כדי כך כל כך. מהשבת, מהרגע, אני יוצא, מודיע, אני מקבל עליי את השבת. קיבל עליו את השבת, הודיע לכל הזה. בשבת כל החנויות שבווילה שלו, כל המפעלים שעובדים, שותקים שבת קודש. האדם הזה, לא רק שלא יתעשר יותר, אלא השבת ברכה אותו, והוא התחיל להכיר יותר את העולם. עולם הרוחני, עולם התורה, הבנים שלו, הולך איתם בשבת, חזר למקורות שהנאמנים למבועי התורה ומבועי החוכמה לשבת הקדושה. לקראת שבת, לכו ונלך, כי היא מקור הברכה. זה המקור של הברכה שממנה יותר מה שישראל שמרו על השבת, השבת הקדושה, אחים אהובים, שמרה עלינו. היא מלכדת את המשפחה, היא נותנת את הברכה, נותנת את העדינות. אדם הולך לשבת, הולך ברוך השם, הולך להתפלל, חוזר, קידוש, שלום עליכם, מלאכי השערת, שירת המלאכים, הילדים הקטנים שרים שירת השבת. מטעמים, מטעמי השבת. מטעמי השבת שונים מכל המטעמים של החול. למה? יש בהם תבלין. איזה תבלין? רבנו הקדוש פעם אחת הביא איזה אחד מהשרים. אמר לו, למה? כל כך. אומר לו, יש איזה תבלין מיוחד שאנחנו שמים. אמר לו, מה התבלין? אמר לו, שבת שמו. אני אקנה אותו. מה חסר בבית המלך? ודאי שיש לי. הוא אמר לו, אין לכם. מי שמשמר אותה, היא מועילה לו. השבת מועילה למי שמשמר אותה. הוא זוכה להרגיש. איך היה השבת? תענו, איזה עולם, איזה יופי. שאל אותו אחרי השבת, או, הלכנו לים הזה, היה שם המדוזות, היה לים המלח, לים הסוגה, היה חם, היה זה. אוי, איך היה השבת? זיפת. איך היה השבת? ועין עולם הבא, יום שבת מנוחה. אחים אהובים, כולנו נתלקט לקראת השבת שלנו, הקדושה, לשמור אותה, והקדוש ברוך הוא ישמור אותנו. שומר שבת, הבן עם הבת. נזכה בעזרת השם, בזכות השבת הקדושה, בזכות המצוות והתורה הקדושים שאנחנו משמרים, השם יגאל אותנו. אנחנו עכשיו, השבת הזאת, אנחנו מברכים ניסן, וניסן יגאלו. מברכים את ניסן, מברכים חודש ניסן יגאלו, ניסן עתידי יגאל, גאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן, שנזכה בעזרת השם לכל עם ישראל בלב אחד, כאיש אחד, לקבל את הגאולה בקרוב.